התאומים שלך, ג'ון ורייצ'ל, שכבר מזמן הפכו לחלק בלתי נפרד מקהילת הפועל ירושלים, ולמקור השראה עבור העולם כולו. אוהבים אותך, אח קטן שלנו, מקווים שכבר עכשיו אתה מבלה עם הנר. אתה תמיד תהיה בליבנו בכל מקום, בכל משחק ובכל יציאה. נוח בשלום, אהוב ליבנו, מתגעגעים, זוכרים, אוהבים וכואבים, בריגד המלכה. איש צדיק תמים היה בדורותיו. ואם כך זה נגמר, אז לשם מה? אחי היקר, יסורים רבים שעברת בגוף ובנפש, וליבי זועק, לשם מה? לשם החיים. בשם החיים נאבקת עד לרגע האחרון. אוכל לספר רבות אודות ההרפתקאות של הירש בעולם הזה, על החוויות שהיו לנו יחד, אבל לא לשמם. אלא לשם המידה הטובה, לשם ההוויה המוחלטת שנחייתה בליבי, בליבנו, לעד. הנוכחות המסורה שלך הייתה כזו שאין לה שני, בזרימה וביציבות שייחודיים רק לך, שיכולים להתקיים רק בך. הירש אחי האהוב, את הנשמה מיוחדת במינה, זוהרת, שמחה, כובשת ומתמזגת עם העולם, מחפשת אמת ואהבת אדם, נשמה שמשכינה שלום בין אדם לאדם, בין אדם לבריאה. בשם אהבה זו אשר בערה בך, ראיתי אותך פועל בעולם, מחלק אותה בכל מקום שאתה רק יכול, בעיר בין האנשים השונים, ביער אל הטבע, בצפון ובדרום, בארץ ובעולם, לבני האדם ולחיות. בשם אהבה זו הפכת חיים בכל כך הרבה נשמות, וזה רק מעצם היותך. בשם אהבה זו נלקחת מעולמך, מעולמנו. וכמה רצית להפיץ אותה עוד. בכל מקום שהגעת אליו, בעזרת הכישורים החברתיים החריגים שלך, יצאת מרחב שלא יצא לי לפגוש אצל שום אדם אחר בעולם הזה. הבאת איתך יושר גדול, ענווה ועמידה איתנה מאחורי מעשיך ומילותיך, לצד צחוק ושמחה חסרת כל גבול. חסרת כל גבול. ומחוסר הגבול הזה, קידמת את אהבתך במקומות שאינם צפויים, איש ירושלים יקר. אהבת את הזולת, אך הביטוי של זה, כמו שאר הדברים בחיים, היו בצורה מיוחדת רק לך. לפעמים בצורה מחוכמת, ולפעמים דוח לפנים. אך תמיד מאחורי ראיית הזולת עמד הלב הטהור והנקי שלך. ואהבה זו שבערה בך, נבעה מתוך אהבה עצמית אדירה שפעמה בך, ומתוך מידתך הטובה, לא חששת להעריף עליי, עלינו, את אהבתך. בלי להתפלסף, בלי לתחמן, היית לב אוהב. תודה על כל רגע ורגע איתך. בוקר בתוך אוהל, כמעט צלה לכנרת או לירדן או לירדנית, למעיין, לחוף או ליער. הייתה סוגרת עיניך ובקיבוץ ידיים משפשף ככה את העיניים ומאחל בחיוך שעכשיו דוקר לי את הלב, בוקר טוב. היית אחד שעוטף ונותן בטיחות ויציבות. הלכתי איתך ואחריך מאות ואלפי קילומטרים בעצימת עיניים, בקור מקפיא ובשמש לוהטת. לא כמשל, כך היה. אל מול זה היית שטותני גדול, אולי הכי גדול שהכרתי בחיי. לא לשם המרדנות והשבירה, אלא לשם השלום והיצירה, לשם השמחה והאהבה. שמחה כזאת שיש רק לך, ורק לך הייתה את היכולת להביא.
והשמחה הזאת בשנה האחרונה לפני יום הרעה רק עלתה ופרצה כרגיל כל גבול, והיית הנשמה הכי יפה בירושלים. לא מתוך מאמץ מזויף, אלא מתוך מפגש אמיתי. פשוט אהבת את העולם. כל מי שמכיר אותך יודע כמה חיכית לתקופה אחרי המסגרות להגשים את כל החלומות שלך, ללכת לפגוש בעולם האדיר הזה. ואחרי כל פעימה קטנה שהייתה לך, רעב רק גדל. לצד זה, היה בך איפוק גדול, בגלל שהסקרנות והאהבה לא הייתה דחף רגעי וזול, אלא האמת שבעלה בחזה שלך. ידעת שזמנה יגיע. לא רצית בשביל ההנאות שלך לשבור מוסכמות שהיו חשובים לאהובים עליך. לא רצית בשם הדבר הזו לשבור את אהבתך. היה לך ערך לדברים החשובים באמת, בכלילות ויושרה. היית הכי קיצוני והכי אחראי בו זמנית, והאיזון הזה התקדם בך בצורה מדויקת כגזירת גורל, איש אמת ושלום. אני לא מצליח להבין שלא נהיה עוד יחד. תמיד היית שם. לנצח תזרום באורקיי ולעולם לא תשכח מליבי. לכל מקום שאלך, תהיה איתי, ואמשיך לשתף אותך בכל דבר שקורה, ולחלוק איתך את כל הטוב והיופי שיש לעולם הזה להציע. ותשחט הארץ מלפני האלוהים, ותמלא הארץ חמאס. אהוב שלי, ייתן ותמצא מלוכה תחת כנפי השכינה, ותשכון לצד נשמתו של הנר, ותשמור עלינו, על משפחתך, על אהובים שלך, על אוהביך, על ירושלים אהובתנו, על עם ישראל, על אנשי ארץ ישראל, ועל האנושות כולה, ובאורך כולנו נתברך. צר לי עליך אחי, אהבתנו הייתה גדולה מאהבת התאווה, ואליך חשקה נפשי, אור של אמת. תהילים פרק תדבב המתאים לאופי המיוחד של הרש. מזמור לדוד, אדוני, מי יגור באוהליך, מי ישכון בהר קודשך. הולך תמים ופועל צדק, ודובר אמת בלבבו. לא רגל על לשונו, לא עשה לרעהו רעה, וחרפה לא נשא על קרובו. נבזה בעיניו נמאס, ותראה אדוני יכבד. נשבע להרע ולא ימיר. כספו לא נתן בנשך, ושוחד על נקי לא לקח. עושה אלה לא ימות לעולם. אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר כי המזהירים את נשמת הקדוש הרש בן יונתן שמשון שלח לעולמו, בעבור שאנחנו כולנו מתפללים בעד הזכרת נשמתו, בגן עדן תהיה מנוחתו. לכן בעל הרחמים יסתירהו בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצור החיים את נשמתו, אדוני הוא נחלתו, וינוח בשלום על משכבו, ונאמר אמן. הקביה בן מהללל אומר, הסתכל בשלושה דברים, הבן אתה בא לידי עברה, דע מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. מאין באת, ולאן אתה הולך, למקום עפר, רימה ותולעה,
ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, והוא רחום יחפר עוון ולא ישחית, והרבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. גדל והתקדש שמרבה ואלמה דברה חירותי וימליך מלכותי ויצמח פוקני וקרף משיחי וחיי חורגי מלכון וחיי תכל בית ישראל בגלה וזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך לעולם עולמי עומיה, יברך וישתבח ויתפאר וירומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי דקודשה בריחו ואלה מכל ברכתה ושירתה, תושפחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יש למראה במין שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. כאן לכבד מסע לוויה יוצא לגוש ממתת, אנחנו יורדים פה בצד ימין, תכף תקבלו הוראות איך להגיע למקום, אנחנו נמתין שם עד שכולם יגיעו. בבקשה. חלקת הקבר נמצא במרחק של קצת יותר מ-20 דקות, גישה לרכב מוגבלת, אנא ימנעו מלנסות ולהגיע ברכב. לטובת מבוגרים ואנשים שמתקשים בהליכה, ישנו מיניבוס בצד הזה שאפשר יהיה לעלות עליו, הוא יעשה מספר סבבים. הציבור הוא מוזמן לשבעה, החל ממחר בבוקר המשפחה תשב שבעה ליד ביתה ברחוב הפרסה, פינת רחוב המוסכים. הערב תשב המשפחה בשבעה בחיק המשפחה הקרובה בלבד שהגיע מחו"ל. תודה רבה. אני אצטרך שהאבא, יונתן, אנחנו נצטרך להתחיל ללכת לכיוון המלך.